שעל יד המתחם שאפשר לקנות את האוכל למי שנוסע לחלל, אז פה יש ממש אותו אוכל למי שאסטרונאוטים אוכלים אותם בחלל. בדיוק יש הסבר איך להשתמש ומה לעשות את זה. זה ממש אחת לאחת, אני רוצה לקנות כל דבר שנמצא פה, ואז יש פה בור שיש פה כל מיני מאכלים וברי בונוס. ממש כל דבר שאתם רוצים לנסות יש כאן, זה מוקפא וזה מקרר, ואז אתם בוחרים איזה מספר. זה ממש המחיר מאוד סימלי, 400 רובל, 300 רובל, שזה מאוד לא יקר, אבל זה שווה לנסות ולראות את ההבדל. כן, יש פה הראש, פיסות, מרקים, כפות, פיורה.